השבוע שורת חוקי יסוד עלו על שולחן הכנסת בדיוני נעילה של מושב החורף. במסגרתם, התיקון להעלאת אחוז החסימה שצפוי לעבור ובעיקר לפגוע בסיכוי קיומן של המפלגות הערביות בבחירות הבאות. כיצד נערכים בסיעות הערביות ליום שאחרי החוק? בכתבה הבאה. חנין זועבי, אינה נוכחת. דוב חנין, אינו נוכח. בועז טופורובסקי, בעד. אברהים צרצור, אינו נוכח. חוק המשילות הכולל את העלאת אחוז החסימה שעבר בכנסת על אף החרמת האופוזיציה, תומן בחובו גם הזדמנות ודוחף את הח"כים הערביים להתאחד, ולחולל בכך מהפך היסטורי במאזן האלקטורלי בבית המחוקקים. האם הם ינצלו את ההזדמנות ומתקיימים מגעים קואליציונים להרכבת רשימה ערבית אחת? סוגיית ההתאחדות היא סוגיה אסטרטגית, ואני חושבת היא גם לטובת הציבור, אבל לא כתוצאה מחוק משילות ומחוק העלאת אחוז החסימה שכופה עלינו את האיחוד. זה המתוק שיוצא מהעז, ולכן ננצל את זה עד הסוף. זה יכריח את המפלגות הערביות ללכת בכיוון של איחוד, ולאחר הבחירות לכנסת כל אחד יפעל לפי קריאות עיניו. בתוך הכנסת אתה מדבר על הזכויות של הערבים, נגד הפקעת אדמות, על זכויות הדיור, על העוני. אין בינינו הבדלים. אנחנו מצביעים על אותם חוקים, ואפילו אם תשאל עכשיו את חברי הכנסת היהודים, הם לא יצליחו להבדיל בין חברי הכנסת, זה למי שייך וזה לאיזה מפלגה. אם האופוזיציה הצליחה להתאחד בחרם שהכריזה על הדיונים סביב חוקי היסוד, אז מה אם כן היא אבן הנגף שמונעת את איחוד הרשימות בקרב הסיעות הערביות? אני דרשתי מכל המפלגות לפני הבחירות, בואו נעמיד את האוכלוסייה שלנו במבחן. האם הם כנים בכך שאם אנחנו נתאחד הם יקפיצו את אחוז ההצבעה? אם לאו, לצערי הרב חברי הכנסת הערביים, במיוחד למשל חדש, מצא לנכון לא לרתם לעשייה הזאת, ועל כן כנראה שהעם שלנו בתוך ישראל העניש אותנו. לפי הסקרים האחרונים, יש עתיד היא לא במצב שבה הייתה ערב הבחירות. אתם לא חוששים שאולי זה יהיה חרב מסתובבת כלפיכם? אנחנו באמת חושבים שמיעוט במפלגות קטנות וסחטניות יעלה את המשילות ויאפשר יותר למשול במדינת ישראל ולא להתעסק בכל מיני פוליטיקות קטנות. אנחנו מעדיפים רשימה אחת שתייצג את דעת הציבור הרחב, זה מה שרוצה הציבור הערבי. מה באמת חושבים ברחוב הערבי על אפשרות של רשימה ערבית מאוחדת? הליכוד הזה, לא הליכוד שלהם, הליכוד שלנו, של המפלגות הערביות, יעזור בשני דברים רגישים ומאוד חשובים מבחינתנו. זה יביא לנהירת המונים ויעלה את אחוז ההצבעה מ-56% אולי ל-70%, וזה יביא בהכרח לתוספת ממשית בתוך הכנסת. יש דעת קהל שאומרת בפירוש ש-86% מהחברה הערבית, מהאזרחים, מהפלסטינים, אזרחי ישראל, הם בעד רשימה אחת, אין לי ספק שזה יעלה את אחוז ההצבעה. שינוי דיסקט דרוש לא רק כדי להוציא לפועל איחוד, אלא במידה ולכשתקום רשימה ערבית מאוחדת גדולה, עם הגודל יבוא התאבון לשלטון. אולי אפילו שותפות קואליציונית של יש עתיד עם הזועביז תבוא בחשבון.
אם הקואליציה תאמץ את החזון של מדינת כל אזרחיה, והיא תיפטר ממדינה יהודית ומכל האובססיון הגזעני של יהוד הגליל, ותגיד מצטערת על הנכבה, אנחנו נהיה חלק מהקואליציה הזאת. עוד חזון למועד. אנחנו נתמוך בממשלה הזאת בצורה אינטנסיבית, שהממשלה הזאת תאמץ לה מדיניות חברתית כלכלית שתביא לסגירת הפערים בין הרוב היהודי למיעוט הערבי, ודבר שני, תדהור בריצת עמוק או עמוק לכיוון עשיית שלום עם העם הפלסטיני. לנו ברור שיש כאן חקיקה שפוגעת בדמוקרטיה וביכולת של קבוצות שונות לייצוג בכנסת. מנגד, יש שאומרים כי יש כאן הזדמנות למנף את המהלך כך שאם תורכב רשימה ערבית מאוחדת, שתשמור על עצמאות הסיעות המרכיבות אותה, בדיוק כפי שקרה בימין, יעלו סיכוייו של הציבור הערבי להשפיע על סדר היום.